בקליפות. יש אדום, יש אור, לייט, לייט, לוק, היר, יש לייט. את לא מבינה, אני מדבר. אוקיי. וואו. וופה. חרשו? חרשו. חרשו. מה זה חרשו? גוד? גוד. ורי גוד. חרשו. חרשו? חרשו. אני ציפור, ציפור. אוקיי, אופן, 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 ככה. יפי! יפה מאוד, יפה. עכשיו, אלינה, I give you the camera. Video. הופה. יופי. יופי. כן? בסדר? חרשו. מיד השנייה, תעשי שלום למצלמה. חרשו!
שלום! שלום! חרשו, חרשו! אלינה, חרשו! וואו! איזה יופי!